אני יוצא עכשיו למוסקבה לפגישה חשובה מאוד עם נשיא רוסיה ולדימיר פוטין. אנחנו נדון על סוריה, נדון על איראן, נדון על צורכי הביטחון של ישראל. אני מאוד מעריך את הקשר הישיר, הבלתי אמצעי, המצוין שיש לי עם נשיא רוסיה. זה מאוד חשוב לביטחון הלאומי של מדינת ישראל. בגמר הפגישה הוזמנו רעייתי ואני לצפות במשחק חצי הגמר של המונדיאל, ואמרו לנו שאנחנו יכולים להביא שני מלווים. אז החלטנו להביא איתנו שני ילדים נפלאים שנלחמים בגבורה במחלת הסרטן, את מיקה שרעייתי מלווה אותה כבר 9 שנים, ואת אלון שהוריו עלו מרוסיה והוא מאוד אוהב כדורגל, וזה מאוד מרגש אותנו שאנחנו יכולים להגשים עבורם חלום. כמובן ששואלים אותי, ראש הממשלה, מי ינצח? אז אני עונה לכם כראש ממשלה וגם כשר חוץ, הטובים יותר, וחוץ מזה יהיה משחק מרתק. אז אתה עכשיו תהיה חבר של מיקלה של הילדה שלי. וגם אתה תהיה בוסר. וגם אתה תהיה, ואתה תהנה מחוויה מדהימה. נכון? נכון. בסדר.